אוקיי, עכשיו אנחנו במשימה הרביעית, אנחנו רוצים להרחיב את הלוגיקה של המשחק, ככה שאם הכדור לא יהיה מורכז נפסיד נקודות, וגם להוסיף חגיגת ניצחון. אז נכניס את ערכי סף וחגיגות וערך הנקודות שצריך לנצח מהמשימה הקודמת, שרואים את זה בשורה 26, 25, הנה. וגם, אם אנחנו נסתכל על שורה 75 עכשיו, אז נראה שהכנסנו כאן חגיגת ניצחון. אפשר לראות שהחגיגות ניצחון נמצאות ממש בסוף הקוד, אז אם אנחנו נגיע לשורה 100 בערך, אז אפשר כבר לראות את החגיגות ניצחון מ-109. פשוט אפשר לבחור אחת מהן ולהדביק אותה בבלוק של הקוד החל משורה 75. ועכשיו נראה שהקוד עובד, אז פשוט נלחץ upload. שזה החץ. וכשסיימנו לעלות אנחנו יכולים להריץ את המשחק מההתחלה עד הסוף, אז אפשר להסתכל על הלוח ולשים את הכדור במרכז ולראות שבאמת אנחנו מקבלים, שאנחנו מנצחים, שאנחנו עומדים בתנאי סף. צריך להפעיל אבל את המוניטור בשביל זה. אז פה. עכשיו אנחנו יכולים לראות כמה נקודות יש לנו. וכשנגיע ל-100 אנחנו צריכים לראות את האינדיקציה שאנחנו מנצחים. אז נחכה שנגיע ל-100. והנה ניצחנו.